טוב, נקרא למחלה סטטיק ודלתא בורי, כי זה כבר מתפשט בכל העולם, אני רציני. אני יכול להגביר כי אני שומע. שומע משהו בטלפון. טוב, סליחה שעצרתי את הסרטון. מה זה? למה לעזאזל יש פה זכוכית מגדלת? טוב, נחזור למחלה. לא. שם המחלה. פשוט נקרא לה S&B, כי זה... לא, SBT. סבת. כן, סבת. כי זה סטטיק בנאלי טבורי. ראשי תיבות. אוקיי, בואו נדביק את העולם. איך עושים את זה לעזאזל? אוקיי. Your plug has been on. Red bubbles appear when you infect a new country. אוקיי, יש לנו חולה אחד. עכשיו בואו נדביק מישהו בקנדה. Nice, see how many DNA points. עכשיו תרופה. You can change the game. Read touch here to control it. כן, פה. מה? לא! לא רוצה! לא רוצה שהזמן יעבור מהר גם במשחק. אוי ואבוי, 1 בספטמבר פה. אני רוצה שזה יעבור פה. רגע, מה? גם באוויר, במים, שזה ידביק אנשים. אוי, אז פה, כן. Do you want to remove this trait? כן, נראה לי. טוב, וואו. המחלה מדביקה את העולם. אוקיי, יש... רק מפסיק את זה לקצת זמן. טוב, אנחנו נשחקנו. מה זה אומר? אני רוצה להדביק את העולם. טוב, בינתיים המחלה טיפונת מתפשטת. טוב, יש רק 139 חולים, זה די מעצבן. בואו נשתלט על סין, זאת מדינה ענקית. וימצאו תרופה רק עוד 100 שנים.
טוב, יופי, עוד 1,000. יש לנו 1,000 חולים ראשונים. בואו נראה אם זה ישתלט עלינו הישראלים. מה? המזרח התיכון זה הרבה יותר גדול. בואו נראה. בואו ננסה להשתלט על סעודיה, איכשהו. די, שקט! יוטים! עכשיו? בדיוק שנה לשריפה בחיפה. 24 בנובמבר. שקט, די! בכל העולם יש כבר כמעט 8,000 חולים. טוב, אני לא מבין ממש את המשחק הזה, אבל העיקר שהם משחקים בשביל הכיף, לא? כבר יש 30,000 חולים. אוקיי, אנחנו עולים במהירות מוגברת, תודה. יופי, עכשיו יש לנו עוד מלא חולים. איפה יש נקודות אדומות? תאמרו לי אם אתם רואים נקודות אדומות. כבר יש לנו... מה זה? רד בבל, איפה זה? איפה יש לזזל רד בבל? טוב חברים, בואו נחזור לשחק. אבל מה זה אומר? מה זה רד בבל? מה זה רד בבל? מה זה בועה אדומה? אוי, איזה סתום. קיבלתי עוד ינה... מה עכשיו? win you must infect and kill the entire world. אני מקווה שנוכל להדביק את העולם. כבר יש 200,000 חולים. עוד שנייה, בואו ננסה להרוג את האנשים. זה משחק די טוב, אני מודה. עוד מעט מגיעים למיליון, יאללה מיליון. טוב, אני מנסה להדביק את המים. באוויר. בזה. גם במים. וציפור. יפה. אוקיי. עכשיו זה יעבור יותר מים. סוג של יותר מהר. טוב, יאללה עוד 100,000. יופי, מיליון. בואו נפוצץ. יאללה, מתחילים להשתלט על העולם. הנה, אני רואה פה אזור אדום בסין. אחת המדינה עם הכי הרבה אנשים בעולם מקבלת כל כך הרבה נקודות אדומות. יש. יאללה, בואו נדביק את הודו ואת קזחסטן, לא יודע. אוי, פספסתי משהו ברוסיה, עכשיו סין. לא, לא, די. וואו, תראו כמה סין אדומה. מה אכפת אם אתם אומרים שאני איש רע? אני לא איש רע. תראו כבר כמה חולים יש. אני מקווה שנצליח. יופי, כבר 1% מהעולם. שקט, יופי, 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 תראו כמה סין אדומה.
אוסטרליה, בואו נדביק את אוסטרליה ואת המדינות באוקיאניה. עכשיו את יפן. כן, אני נהדר בגיאוגרפיה. יאללה, יש מלא נקודות אדומות. בואו נדביק את איראן, המדינה שהכי שונאת אותנו בעולם. יופי! אוי ווי. יופי. מה? Do you want to remove this straight? Yes. עכשיו נדביק את האיראנים והם יפצו על כל דבר שהם עושים נגד ישראל כדי שישנאו אותנו בעולם. וואו! מה קרה בסין? בוא נ... או, יופי, עוד מעט 7 מיליארד השתלט על העולם. נקווה שרק בישראל אין אדומים. אוי, נראה לי יש בישראל קצת אדומים. אה, יופי, אין. למרות שכל זה לא ישראל. בוא נראה את סרי לנקה. טוב, הם לא מחשבים את סרי לנקה כמדינה. זה גזעני. תדביקו את הודו, המדינה השנייה עם הכי הרבה תושבים בעולם. בואו נראה כמה זה במדגסקר. אני רוצה ששם גם ידבקו. בדברים כאלה. טוב, לאט לאט גם מדגסקר תתחיל להיות אדומה. או, יופי! עוד מעט איראן מתחילה להיות אדומה. באיראן יש 1,200 חולים, 1,500 חולים, כמעט. רגע, 1,600 חולים, 1,770 חולים ו-2,000 חולים. יופי. נשתלט על האיראנים המסריחים האלה. תמיד רציתי לעשות את זה למי ששונא אותנו. שונא אותנו בעולם! עכשיו זה יעיץ. רוסיה זאת המדינה הכי גדולה בעולם מבחינת שטח, תראו כמה היא ענקית. ננסה גם שהיא תהיה אדומה. רוסיה וסין זה בטוח הכי קשה. עכשיו בואו נגיע לגרינלנד. גם שם ננסה להשתלט. אני רוצה לפחות מישהו אחד חולה שם. כן, יש, יש. יש. אז מה אם אני מאבד מלא DNA? כמה כבר יש בגרינלנד? תגיעו לגרינלנד, תדביקו את גרינלנד. למה אף אחד לא מגיע למדינה הנחמדה הזאת? טוב, ברוסיה טיפה מתחיל להיות אדמת. אדמת? וואו, תראו כמה נדבקים. 2 מיליארד. עוד מעט יתחילו למות אנשים בעולם. מתי מישהו מת? לצערי הרב עדיין לא... עדיין אין מתים. טוב, תראו את סין ואת הודו. אסור לי לפספס שום בועה כזאת. יו. בואו ננסה להדביק את מקסיקו, את כל הכנופיות שם. הכנופיות. יופי. 10 חולים. יש שם כבר כמעט 500, עוד מעט יש שם 500 חולים, יופי. 500, נהדר. טוב, בקנדה, בגלל שאנחנו נמצאים עליה, מתחילים להיות שם יותר חולים. יש שם עכשיו 57 חולים. 70 חולים, 74, 76.
79. 84. אני פה עד שזה 100. נו כבר קנדה. יופי. עכשיו כל העולם. עדיין אין לנו מישהו שנפטר. אבל 3,500,000,000 נדבקים. יופי, עכשיו גם באפריקה, מדינת הזיהומים. איך דווקא באפריקה יש הכי פחות חולים? או יופי, לשם מתחילים אנשים להגיע. יש רק 3 חולים באזור שלנו, בסוריה, לבנון, ירדן וישראל. אוקיי, עכשיו יש... במדגסקר עדיין אין מישהו... או, בואו נפוצץ את כולם. תראו את רוסיה. או, יופי, השתלטנו על גרינלנד. עוד מעט משתלטים על רוסיה, כי יש שם גם בסין. לא, כל סין. אני מבקש את כל סין. יוטי, בואו נפוצץ כמה. צ'יינה, כמה בהודו, יאללה, מדגסקר מתחילה להידבק, יש שם 10 אנשים. אוקיי, באוסטרליה זה לא נראה רע, אבל עדיין אין מישהו שמת. כשנגיע ל6 מיליארד לפחות מישהו יתחיל למות. אוי ואבוי, יתחילו להכין את התרופה. מה קשור קוריאה? למה קוריאה עוזרת לעולם? אני לא זוכר שקוריאה עזרה לעולם, אני רוצה לפוצץ אותו. טוב, נראה לי נפסיד, כי אין מישהו מת עד עכשיו. אין. טוב, אבל כולם מתחילים להידבק. אל תקראו לי איש רע, אוקיי, חברים? טוב, נראה לי... יש הרבה חולים במדינה שבה נולדתי. לא רע, מתחילים להשתלט על אמריקה. אוי, כמעט דבקתי את אזור האמזונס. כמובן שאין פה כמעט את אנטרקטיקה. הנה היא. נו, הנה. אבל... לא ביקשתי את ברזיל. סתם, כן. סעודיה! עוד מעט משתלטים גם עליה. גם היא מדינה מאוד רעה. אוי ואבוי לי. קנדה. ‫12,000 חולים. מתי נגיע שם ל-17 ו-20 ו-14,000? טוב, עכשיו כבר הגענו ל-14,000. בארצות הברית כבר 1,000,000! רגע? עדיין לא? יופי. טוב, בקנדה כבר הגענו ל-20,000. עכשיו? יופי, 22,000. ובאמריקה, 2,000,000. עוד מעט נגיע ל-2,000,000. עוד מעט משתלט על העולם. מחנת סטטיק ובן אל תבורי, שאומרו לי תודה. סטטיק, אני גר בולך. אוי ובוי לי, 10%. אוי יופי, יש בתים ראשונים.
טוב, נראה לי נפסיד. בואו ננסה להדביק את כל ברזיל עכשיו. טוב, נראה לי השתלטנו על גרינלנד. נו, בגרינלנד כמעט אין אנשים, אז זה בסדר. כל אסיה אדומה. חוץ מהאזור הזה. אוקיי, עכשיו אני אנסה לרמות. דמים אני מבזבז. יאללה, שהכל ידביק את כולם. אוי אוי אוי. המשך. נראה לי נפסיד. איך להשתלט על עוד 24 כאלה? טוב, עכשיו סופית תעשייה גמורה בגללי. אוקיי, בקנדה כבר יש לנו מיליון נדבקים. ובארצות הברית 14 מיליון. אוי, לא! טוב, נראה לי אני מפסיד את המשחק הזה. טוב, יש בעולם כבר 85,000 אנשים מתים. לא, 100,000. אנחנו נגיע ליעד? אולי. ואולי לא. משהו בטוח, אולי. אוי, לא. טוב, אנחנו מפסידים. טוב, אנשים מתחילים למות באפריקה. עוד מעט משתלטים על קנדה. טוב, כל דרום אמריקה אדומה, כל אסיה, כל אוסטרליה והסביבה. אוי, בואו נסתכל על ניו זילנד. תשתלטו על ניו זילנד. אוקיי, עיקרנו את המחלה ביום אחד, את התרופה ביום אחד, יופי. אוקיי, לאט לאט כל העולם נדבק. עכשיו גם קנדה מאוד אדומה. משתלטים על העולם. דווקא בספרד, איפה שהתחיל השפעת החזירים לפני 9 שנים, לא אדומה.
טוב, בעולם יש כבר הרבה מאוד. צריך להיזהר מהתרופות הנוראיות האלה. טוב, אני חושב על ביטרון. בינתיים אין דאגה לפניקה. אין סיבה לפניקה. טוב, בעולם כבר יש 330 אלף חולים. טוב, אנחנו מפסידים. זה מובן מאליו. טוב, אנחנו מפסידים. טוב, לפחות כל אסיה אדומה. אוקיי, עכשיו כבר יש 7 מיליארד. עוד חצי מיליון. איפה? זה לא אדום לגמרי. טוב, אנחנו מפסידים. הפסדתי. בטח אני מפסיד. יאללה, תבואו עוד כחולים. אוי, לא! עכשיו מבזבזים הכל. לא, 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 עדיף פה. אין מוח. אין ל... אוי! טוב, זהו, הפסדנו. טוב, זה לפחות 7 מיליארד ו-100 מיליון. כמעט 100 מיליון, אתם יודעים כזה. אוי, לא. רגע, מה? עיכבנו? יופי. לפחות. עוד. תשתו את השיקוי. טוב, זה לא אשמתי שלא עניתי, לא הספקתי כזה. מה הוא מתקשר עכשיו? שנייה, חברים. אוקיי, אז בטח הפסדנו, יש לנו כמעט 4 מיליון חולים, אבל התרופה ממש כמעט מוכנה. כמעט אין אנשים בריאים בעולם.
אדום זה לא שכל העולם מת, כן? זה פשוט הוא נגוע, אבל הוא לא מת. בואו נעצור. וזהו זה. איך יש לי פי... אוי לא, העולם הכל להיות אדום, פחות אדום. זהו, זהו, זהו. TBS כבר לא משתלט על העולם. סבת. טוב, הפסדתי, לא נורא, היה משחק כיפי. נכון או לא נכון? רק 0.1% מהעולם נפטר, שזה חבל. אבל אנטישמי, ממזרחת ישראל עדיין אדומה לגמרי. אין באף חולה, כי 52 אנשים, כי 53,000 אנשים מתו שם. זהו. משחק נחמד. טוב, אז בבקשה תאמרו לי אם אתם רוצים שאני אעשה עוד כזה או לא. אני חושב שצריך לעשות, כי זה משחק ממש טוב. אך, לא קיבלתי שום נקודה. קיבלתי 34 במבחן, למה? זה מה שהיה כתוב, זה לא באמת ככה. טוב, ביי.